סרטון חדש של רובלוקס, של משחק שקוראים לו מובי מייקר 4. המשחק הוא פשוט ליצור מובי, אני אראה לכם. אני קורא לזה 90. לא. לא. לא, פשוט זהו, 90. אז זה אני. אני אראה לכם. כאן אפשר לעשות, כן, כאן מצלמים תמונה עם זה. כאן שמים דברים. יש רקעים פה, אזורים כאלה. כאן נגיד זה, מה זה עושה? הנה. זה עושה פיצוץ. וכאן אתה יכול לשים שמאלה. אני אחליש ואת זה אני אמחוק. אז בוא נוסיף דברים חדשים. בא לי שיהיה זה. יש כאן כדור. מה יש לך? אוקיי, כדור. בוא נעשה שהוא אתה איש. כן, צריך ללחוץ על הכפתורים. זה למשל ככה למשוך את זה, נגיד למשוך ככה, אבל זה לא מה שאני רוצה כאן, נראה לי, לא, הנה כאן, אתה פשוט, אני עושה ככה, ואז אני אעשה שהכדור עף למעלה ככה, אבל קודם אני אעשה שזה ככה, אז זה רגע, בוא נשכח אוקיי, אז מה עשיתי בשתיים? ואז בפריים 4 אני אעשה קצת ככה. אם אתם רוצים שאני אעשה אנימציה כמו שעשיתי בסרטון של עצמו, סאבים לייק. יש לי כבר 1:30 סאבים, תודה לכם. יש לי אחד כזה. אם אתם רוצים אני פשוט אוסיף אותו, יש לי אותו. קצת נשנה אותו. ואז תעשה שמכאן הוא פשוט יורד למטה. ככה. ואם ידעתם, כיף לי, כי היום הייתי ביום הולדת שלי בזאת. טוב, בואו נראה את התוצאה. אוקיי. פליי. רגע, לא ראיתי טוב. זה סוג של זה. בואו ננסה למצוא שעה. כאן כותבים. אוקיי, לא. אי אפשר לכתוב נראה לי. לא נראה לי יש שער, אבל אולי אני אעשה משהו כמו לא אין. אני אחפש כאן דברים שאני אוכל לעשות. איפה זה? במשקפיים. אוקיי, הנה המשקפיים. תמיד הם יהיו כאן. לא, תודה. זה אני צריך לעלות למעלה. ככה.
ככה. קצת למטה. קצת למטה. קצת לשם. וקצת לפה. קצת למעלה. בול, הנה. תסתכלו. יש לו משקפיים. בא לי לעשות רקע חדש. עם בית. לא כל כך. בא לי את זה. הנה. את זה ואת זה. הנה. עכשיו אתם תראו את הבית כאן. וואלה, חשבתי שראיתי משהו. רפרש. Yum! Nom nom nom! Yum! Nom nom nom! אולי כדאי שאני אעשה משהו. אני אשים עוד משהו. It's on the table. Oh my god. מה זה אש? שכחתי. טוב, אז יש לי אש שאני שם כאן. למה זה תמיד מכניס אותי לכאן? טוב, לא יודע. אז אני אעלה את זה למעלה. אעשה את זה כאן בוא נגיד שחייב לעלות את זה למעלה. ואז בסוף כזה ככה. טוב, לא היה צריך את זה גם ככה. אולי. אם תעזור לי. מצביעים זה. זה עולה למעלה בזמן שהוא כזה. ואז זה עולה למעלה. ואז זה לא עושה. ואז זה עולה למעלה. ואז זה עושה.
נו! מה? אז אני אראה לכם את הסרטון. אוקיי, ואז בפריים 21 הוא זה. אוקיי, אני פשוט אמחוק את הפריים הזה. כי כבר. אוקיי, אני פשוט... אני צריך לקחת הפסקה. כי השעה היא לא פשוטה. אז אני אעשה סרטון אחר כך. אז... שאלה. אם אתם אוהבים כלבים שתדעו לכם, נצנסים זה הכל. אף פעם לא ידעתי מה זה. אוקיי, זה לא נראה טוב. זה נראה טוב. כן. אוקיי, מה זה? אני אשים את זה פה. מה? כאן, לא, כאן. אין לי מושג מה זה עושה. כשאני אבין מה זה עושה, אני פשוט... אולי בזה הבא אני אגיד לכם. זה לא עובד. אוקיי, אז זה לא עובד, אבל רגע, אולי אני רוצה... לא. לא אתה. טוב, אז זה היה הסרטון, אז מקווה שנהניתם. יאללה, ביי.